ימי החנוכה, חנוכת מקדשנו, בגיר ובשמחה ממלאים את ליבנו. לילה ויום סביבוננו יסוף, סופגניות נאכל גם לרוב. הביאו כבר נרות חנוכה רבים, הניסים והנפלאות אשר חוללו המכבים. ערב טוב מירושלים לילדים ולהורים. ערב טוב מבית אביחי לחג ההורים. תגידו לי ילדים, אם הייתי צריכה לבקש משהו שמח, משהו מרגש, משהו שמסמל עתיד ותקווה, משהו שהוא סימן לחום ואהבה, משהו שהלב אליו מתגעגע וחפץ לראותו, משהו שכולנו מחייכים לקראתו. בקיצור, הדבר הכי כיפי שאפשר לבחור. מה היה הדבר הנפלא הזה? נכון, אתם צודקים, אור. אור כי הייתה לנו שנה שונה, שנה קצת משונה. הלכנו עם מסכות גם אחרי חג פורים. במקום בית ספר שמענו זומזומים ולא של דבורים. שמרנו מרחק, לא התחבקנו עם בני משפחה וידידים. היינו בסגרים וחלקנו אפילו בבידודים. בקיצור, לא שנה שהיינו רוצים לזכור. אבל היום אנחנו מתחילים לראות את האור. הערב חג ההורים בפתח, עם האור מן החנוכיות. חג ההורים הגיע עם הסביבונים והסופגניות. חג ההורים, הנה הוא, ועל הלביבות לא נוותר, וגם לא על דמי החנוכה שיגיעו ורצוי כמה שיותר. ומי יהיה איתנו הערב, אתם לא מאמינים. עדן אלנה, שהייתה אמורה בתחרות האירוויזיון בהולנד להופיע, ואז הקורונה הגיעה. אבל גם כשהכל מסביב התהפך, עדן ממשיכה לשיר ולחייך. והיא רוצה שנזכור שגם בתוך החושך ניתן למצוא אור. גם ירדן בר כוכבא, שכולנו פוגשים בה בטלוויזיה ועל הבמה, אוטוטו תהיה איתנו פה באולפן רדיו מיוחד. נפגוש גם באליעד נחום המוכשר, היוצר והזמר, שגם לבדו וגם עם הרכבים שונים במצעדי הפזמונים הוא מוביל כבר שנים. ואם אתם רוצים לצחוק הורים וילדים, תהיה איתנו ציפי שביט עם הנכדים. וגם דניאל ליטמן, השחקן והדוגמן, שסיפורו המיוחד הביא אותו לכאן. מה שאומר חברים, יש לכם הרבה למה לחכות וכדאי להישאר. אז אני שמחה מאוד את המיקרופון לעדן למסור. היי עדן, הבמה שלך. הדליקי לנו אור. אז אנחנו בחג חנוכה, וכל הקטע של החג הזה זה כל האור שיש בו, ושיצאנו מחושך לאור. ואנחנו גם ככה בתקופה קשה, וזה נורא חשוב להרים אחד את השני, וזה כאילו בתגובות הכי קטנות, במילים באמת הכי פיציות, שיהיה לך יום טוב, שיהיה לך שבוע מקסים, ורק להרים אחד את השני, ושיהיה לנו חג חנוכה שמח. חוץ מזה, אני מתה על סופגניות, זה החג האהוב עליי. יש לי ציפור קטנה בלב, והיא עושה בי מנגינות של סתיו ושל אביב חולף, של 1000 אהבות קטנות, והיא עושה בי מזמורים, והיא צובעת על המות, והיא פותרת לשירים כמעט את כל החלומות. יש לי בלב ציפור קטנה עם 2 גומות ומנגינה. נאי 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 בלב, והיא עושה בי סיפורים של בית חם ובן אוהב ושל קטעי ילדות יפים, והיא זוכרת בי כאב
שנים, והיא עושה אותי כשלב, אולי דם החיים. יש לי בלב ציפור קטנה עם שתי גומות ומנגינה. על ענף בין מיתרי ליבי, יש לי בלב ציפור קטנה עם שתי גומות ומנגינה. ניי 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 שלום לכולם, אני ממש שמחה להיות פה ולפגוש אתכם. היום אנחנו מזמינים אתכם לשתף אותנו בסיפורים על מעשים טובים. אתם יודעים, שמתי לב שכשאנחנו שומעים על מעשה טוב, הלב שלנו מתמלא בחום, כאילו זורחת לנו בתוך הלב שמש קטנה ומחממת מבפנים. ובימים האלה, כשהשמש בחוץ קצת נעלמת, ונהיה יותר חשוך וקר, אנחנו זקוקים יותר לשמש הזאת שבפנים. אז אני מזמינה אתכם לכתוב לנו בעצמכם, אם אתם יודעים לכתוב, או עם עזרה של אמא או אבא, על דברים טובים שעשיתם. איך עזרתם, איך הודדתם, איך אפילו סלחתם. אתם יכולים לכתוב לנו כאן בצ'אט, איך שימחתם אחרים, או גם איך אחרים שימחו אתכם. וכולם יוכלו לקרוא את מה שכולם כותבים. והמסך תכף יתמלא בסיפורים מחממי לב, והאורות הקטנים שלנו יהפכו לאור גדול וזוהר. קדימה, בואו תכתבו לנו. אני כאן בספרייה של בית אביחי. אני כל כך אוהבת ספרים. ספרים הם בעצם סוג של אור. הם מדליקים את דמיוננו, הם מלמדים אותנו, הם מכוונים לנו את הדרך, מעניקים לנו חוויות. ואני מחפשת כאן ספרים עתיקים וגם חדשים. גם מאוצר הספרים היהודי וגם משל אחרים, העוסקים באור. הנה, האור מלווה אותנו תמיד, בכל מקום, בכל מצב. האור הוא הדבר הראשון שרואה תינוק נולד הפוקח את עיניו. וזה בדיוק מה שראה העולם שלנו כשהוא נברא. בראשית. והפירוש של המילה הוא בהתחלה. אפילו לפני ההתחלה. אז בראשית לא היה פה כלום. לא היה עולם ולא היה יקום. לא היה עמק ולא היה הר. לא היה פיל ולא היה עכבר. שום דבר. ואז כשאלוהים ראה את התוהו ובוהו, הוא אמר בליבו שהגיע הזמן את העולם לברוא.
ומה הדבר הראשון שצריכים לבחור? מה צריך לברוא כשהכל מסביב שחור? מה הכי חשוב כדי עולם חדש ליצור? נו מה? אור! ספר בראשית. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. ויאמר אלוהים, יהי אור, ויהי אור. וירא אלוהים את האור כי טוב. ויבדל אלוהים בין האור ובין החושך. וזה אגב, מה שאנחנו כולנו אמורים לעשות, להבדיל בין החושך לבין האור, בין הרוע ובין הטוב. ואני בטוחה שאליעד נחום יודע לעשות את זה מצוין. אז בואו נקשיב לו. חג חנוכה שמח לכולם. אני מאחל לנו לצאת מחושך לאור, להבדיל בין רע לטוב, והכי חשוב, לשמוח, שהאור יאיר בכל אחד ואחת מאיתנו. והיא דופקת בחלון, קרן אור שבויה באפלה. אז אני קם אלה אתמול, לא נרדם בחושך, נעלם כדור הארץ הוא שלך, כוכבים יאירו לי אותך, כשחושך מסנוור הכל. את לי מגדלור בתוך השקט הלבד, מחפש אחרי מה שעבד, צריך אותך כדי לזכור, להדליק את האור. אולי תתני לי אור והשמש תחזור. אני לא יכול יותר לראות, תגידי לי כמה עוד, לא מצליח כבר לראות. אולי תתני לי אור. אני רואה בך את הטוב, איך שאת זוהרת כשנגמר לי יום. כדור הארץ הוא שלך, כוכבים יאירו לי אותך, כשחושך מסנוור הכל. את לי מגדלור בתוך השקט הלבד, מחפש אחרי מה שעבד, צריך אותך כדי לזכור, להדליק את האור. אולי תתני לי אור והשמש תחזור. אני לא יכול יותר לראות, תגידי לי כמה עוד, לא מצליח כבר לראות. אולי תתני לי אור. רסיסים שלו אני סולח על הכל, לוחש קרוב ומבקש שתעלימי את החושך ותתני לו לעבור, כי אני לא זוכר איך להדליק את האור. אולי תתני לי אור והשמש תחזור. אני לא יכול יותר לראות, תגידי לי כמה עוד, לא מצליח כבר לראות. אולי תתני לי אור והשמש תחזור. אני לא יכול יותר לראות, אז תגידי לי כמה עוד, לא מצליח כבר לראות. אולי תתני לי אור. הניסים ועל הנפלאות אשר חוללו המכבים. כמה הרבה אורות יש בשמיים. כבר ראיתם אותם הערב? הרמתם עיניים? היום
אני אספר לכם סוד עתיק עתיק, על שניים שאתם ודאי מכירים, אבל אני מבטיחה שתתפלו עדיין. גיבורי הסיפור שלנו הם השמש הגדולה שמחממת ומאירה, והירח הקטן שאין לו אור משלו, הוא מתחמם מאורה. אבל מי קבע את הסידור הזה? איך זה קרה? סיפורנו מתחיל לפני שנים רבות מאוד, קצת אחרי התוהו ובוהו. העולם היה צעיר, כמעט תינוק, וגם יפה ומסתורי כמוהו. בשמיים היו כוכבים רבים וקטנים, וגם שמש וירח, שני מאורות בגדלים דומים, כמו פנסים זורחים ועצומים. בא הירח יום אחד לפני האלוהים ואמר, הוד רוממותו, סליחה שאני מתערב, אבל יש איזה עניין שיושב לי על הלב, זה קשור לשמש ואליי, מלכי המרומים. איך יכולים להיות שני מלכים? זה מתכון לצרות? זה ייצור חיכוכים. אני ממליץ לערוך תיקונים. תגדיל אחד מאיתנו, ואת השני תקטין. האלוהים הקשיב לירח, ישב וחשב. ולבסוף החליט שיש משהו בדבריו. הרי גם הוא בעצמו שליט יחידי, דואג לעולם ולכל ענייניו, מלך נוסף, אין מצב. תודה על העצה יקירי, אמר האל הירח האפרורי, אתה אכפתי וחכם. מעכשיו אתה תהיה המאור הקטן, תקבל את אור השמש ותשלח אותו חזרה לבני האדם. מרוב הלם, הירח כמעט נעלם באלף, כלומר כמעט השתתק מרוב שהוא נדהם. אבל למה זה מגיע לי, ריבונו של עולם? התלונן המאור המאוכזב. אני פניתי אליך מתוך דאגה גמורה לעסקי התאורה, וזה מה שאני מקבל בתמורה? אלבון והקטנה? לא, אל תהיה עצובה, ניסה האל לפייס את הלבנה, כלומר את הירח. בעולמי שמורים מקומות מפתח, תפקידים נהדרים, דווקא ליצורים הקטנים והזהירים. אמנם אני אצווה את בניי לכבד את ההורים, אבל גם המבוגרים חייבים בכבוד הצעירים. קחי לדוגמה את דוד ויעקב, שניהם יהיו בני הזקונים. אחד יהיה מלך, והשני האבא של כל הישראלים. אבל לא משנה מה האלוהים הבטיח. הירח נותר מדוכדך, והרכין את ראשו הקרח. האל פיצה אותו בכך שאורו דולק גם כשלא רואים אותו, לאורך היום. ואת החודשים סופרים לפי ההתחדשות של זריחתו למעלה, במרום. כן, גם אור קטן חשוב לא פחות, וכוחו של אור קטן אינו נופל מזה של אור גדול. מה שחשוב הוא האור עצמו, ולאו דווקא עוצמתו. וואו, איזה מקסים. טוב, אז דיברנו על אור, הלכנו הלוך וחזור, מדור לדור, הלכנו סחור סחור, אז כדאי כרגע מעט לעצור. ולשאול, אפשר בלב ואפשר גם בקול, אך לשאול באופן גלוי וברור. איפה אנחנו בכל הסיפור? אוף, איזה רצינית נהייתי? נכון שאמרתי דברים חשובים לכולנו, אבל איפה החיוך? הרי אור זה כמובן שמחה. אור זה סיפור, שיר ובדיחה. זה צחוק מתגלגל, צחוק רם וסוחף. או איך נאמר? אור זה כיף. אז אם כבר צחוק, הברירה הטבעית היא פשוט לפנות לציפי שביט. איפה ציפי? מוסרים לי שהיא בבית ומחכה לנו, אז בואו נקפוץ לציפי. היא כבר מתה לפגוש אותנו. אני לא מאמינה! חנוכה שמח! בואו, כנסו! חנוכה שמח! בואו תכירו את כל הילדים. כל אלה הנכדים שלי, כפר עליהם חמסה. זה אביבי, תגיד שלום. שלום. זה מייקי, תגיד שלום. היי, מה נשמע? אורי, תגיד שלום. שלום. דניאלי, תגיד שלום. שלום. זאת אלמלה, תגידי שלום. וזאת תמרי, ילדתי. השמש של החיים שלי. הולכים לעשות לוי, ואחרי זה נאכל סוגה, ואז נדליק נר, וגם נגיד תודה רע.
בא לבורא, או שעשה לנו בריאות ושמחה כל החיים. יש, מתחילים. אני לוקחת את זה, מתחילה במהירות לאור, אני ממהרת מאוד, תכף נרסק הכל ויהיה לנו לוי. ואחרי שקלפנו את כל התפוחי האדמה, מה עושים? מרסקים! ילדי בית אביחי, האם אתם רואים איזה יופי, איזה אושר שכולנו יחד עושים את הלביבות? ועכשיו לטיגון. והסיפור שלנו מספר, אנחנו מדברים על חג החנוכה. בבית כבר מדליקים נר, והשמחה רע. ואבא חוזר מהעבודה ואין חנה. הייאוש לופת אותו. ואין חנה. סיבוב אחד ואין חנה. סיבוב שני ואין חנה. הוא מרים ראשו לשמיים ואומר, אלוקים, תעזור לי למצוא חניה. אני אדליק נרי. נר נר שלישי, נר רביעי, ואת השמש ואת החמישי ואת השישי ואת רק תמצא לי חנה. ובעודו מדבר ומתפלל, הוא עושה הציבור, ופתאום הוא מוצא חניה. אז מה הוא אומר דוד? הוא מרים ראש לשמיים, אומר, תודה אלוהים, אני כבר לא צריך, מצאתי חניה. לפי דעתכם הוא הסתדר לבד? כן. לא. מי עזר לו? בורא עולם. ברוך אתה אדוני מלך העולם אשר קידשנו מצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה. Yeshua
היה מה זה נעים, מה זה כיף. תודה בית אביחי שנתתם לי את הזכות הגדולה. טוב, שלום, להתראות, מה אין לכם בית חבר'ה? ביי. נתראות, ניפגש בשנה הבאה. סלמת, תסלם, ביי, באבו דאבי, שנה הבאה, אמן. משפחת שביט, דור אחרי דור, תמיד אתם מביאים לנו שמחה ואור. כמו שאומר השיר, הימים חולפים, שנה עוברת, אבל ציפי שביט, לעולם ציפי נשארת. אני כל כך אוהבת את חג החנוכה. זה חג עם המון שמחה. ספר מכבים. ויעשו את חנוכת המזבח ימים 8, ויעלו עולות בשמחה, ויזבחו זבחים שלמים ותודה. ויצווה יהודה ואחיו, וכל קהל ישראל, לחוג את חנוכת המזבח ביום 25 לחודש כסלו, 8 ימים מדי שנה בשנה, בהלל ובתודה על השם. אז המון פעמים אנחנו נוטים לקחת את האנשים הקרובים אלינו כמובן מאליו, וזה נורא חשוב שנגיד להם תודה. אני אישית, כאילו בתקופה האחרונה לקחתי את אמא שלי כמובן מאליו, בדיוק עזבתי את הבית, כי יש שלב כזה בחיים שאתה עוזב את הבית, והפסקתי לענות לטלפונים, הפסקתי להגיב, וכל מה שהיא רצתה זה טיפה חום, זה קצת אהבה, והיום אני עובדת על זה מאוד, להגיד לה תודה כל בוקר, לשלוח לה הודעה, להרים טלפון, להגיד לה אמא אני אוהבת אותך, זה הדבר הכי קל בעולם, וזה נורא חשוב, וזה באמת חשוב לעשות את זה, אז תעשו את זה גם אתם, תגידו להורים שלכם שאתם אוהבים אותם, תיתנו להם חיבוק, אתם לא מבינים מה זה עושה להם בפנים. על הדבש ועל העוקץ, על המר והמתוק, על ביתנו התינוקת, שמור לי הטוב, על האש המבוערת, על המים הזכים, על האיש השב הביתה מן המרחקים, על כל אלה, על כל אלה, שמור נא לי אלי הטוב, על הדבש ועל העוקץ, על המר והמתוק, שמור לי על זה הבית, על הגן, על החומה, מיגון, מפחד פתח וממלחמה, שמור על המעט שיש לי, על האור ועל הטף, על הפרי שלא הבשיל עוד ושנאסף, על כל אלה, על כל אלה, שמור נא לי אלי הטוב, על הדבש ועל העוקץ, על המר והמתוק, על נתק אור נטוע, אל תשכח את התקווה, השיבני ואשובה אל הארץ הטובה, מרשרש אילת ברוח, מרחוק נושר כוכב, משאלות ליבי בחושך נרשמות עכשיו, אנא שמור לי על כל אלה ועל אהובי נפשי, על השקט, על הבכי ועל זה השיר, על כל אלה, על כל אלה, שמור נא לי אלי הטוב, על הדבש ועל
דבר שרואים. אור הוא דבר שחשים, שמרגישים. אפילו אנשים שאינם רואים יכולים להביא אור ולהרגיש באור. הנה ספר 6 נקודות שמו. סיפורו של לואי ברייל. לואי היה סטודנט צרפתי. הוא היה מוכשר, הוא היה חכם, אבל הוא גם היה עיוור. אלא שלואי ברייל, העיוור, שלא היה יכול להבחין באור, הצליח להביא אור גדול למיליוני אנשים, עיוורים כמותו. הוא המציא שפה מיוחדת שבעזרתה יכולים גם אלה שאינם רואים לקרוא. שפת הברייל אפשרה לציבור גדול גישה אל הספרים ואל הקריאה, והביאה אור גדול לחייהם. מה שאומר שבעזרת כוח הרצון, התושייה והאמונה, ניתן להתגבר על קשיים ועל אירועים הנראים לכאורה אבודים מראש וחסרי פתרון. ניתן למצוא את האור גם כשנדמה שאין בכלל סיכוי. ועכשיו אני מזמינה אתכם לחגוג חג חנוכה יחד עם דניאל ליטמן. שלום לכולם, קודם כל אני מאוד מאוד שמח להיות כאן באירוע העיר הוא הדליקו של בית אביחי. הכבוד הוא לי, סופגניות לא אוהב כל כך. מעדיף לביבון. תפוח אדמה, אתה מגרד אותו, אבל אתה סוחט את כל הנוזלים, אחרת זה לא ידבק. סביב ביצה, אם אתה רוצה בטטה, קצת ירק, שם קצת על מחבת. נגמר הסיפור, פשוט, מלח, פלפל, סיימת. זה הספר הראשון שקראתי בקורונה. איך להפסיק לרדוף אחרי השלמות ולהתחיל לחיות חיים מאושרים יותר. אני גם בהרצאות לא מגביל את עצמי לשום גיל. בוקר טוב לכולם, תודה רבה שהזמנתם אותי. הנוער רוצה לשמוע על עולם הזוהר וכמה הכל טוב ויפה, ואם אני בקשר עם שחקן כזה או אחר, או איך זה לצלם משהו כזה או אחר, מה שהם רואים זה הצלחות רק, ואז הם חושבים שאוקיי, אז יש אנשים מסוימים שאלוהים נגע רק בהם, והחיים שלהם הם חווים עצב ומרגישים לבד בעולם. לי יש משהו לשתף, ואני חווה תקופה קצת קשה בזמן האחרון. אז המטרה שלי היא להבהיר שזה לא. שהם לא לבד בעולם. זה כולנו, גם אני על בסיס יומי עדיין נכשל. אני יכול לגלות לכם שזה לא אני, שזה בעצם כפיל, כי לא יכולתי לעשות את הדברים האלה. מספר בעיקר על הילדות, על דברים שחוויתי בילדות בתור ילד מאוד נמוך וביישן. מספיק שאתה נראה קצת אחרת ואתה מתנהג קצת אחרת, אז ילדים אוהבים להציק לך על זה להנכיח לך את זה בחיים שלך. אני אוהב לתת את הדוגמה שלי, שאומנם זה קרה לי לפני 20 שנה, אבל אני עדיין זוכר את זה, אז כמה כוח יש למילה. ידעתי שאני לא אתן למילים שלו להפוך למציאות שלי, בדיוק כמו שלא נתתי למילים של אותם ילדים להפוך למציאות שלי. אנחנו חיים בעידן של רשתות חברתיות, שמאוד מאוד קל להגיד דברים שליליים על האחר כדי להעלות את עצמך. במקום להדיר את עצמי אני אקטין מישהו. תמיד אני אומר שהבקשה היחידה שלי בהרצאות האלה, שאם יש את האופציה לבחור בין המילה הטובה לרעה, היא תמיד ללכת על הטובה. דווקא לפרגן למישהו שאנחנו לא בדיוק מסכימים איתו או לא מבינים אותו. היום פרגנתי לליאור. ליאור זה בעל משרד ההרצאות שאני עובד איתו צמוד. אמרתי לו תודה שהאמנת בי ותודה שדחפת אותי ושאמרת לי שהייתי במקומות הרעים גם בהרצאות מבחינתי. הוא עדיין האמין בי. אני מאמין שהחיים בנויים על זה. אתה מאדיר מישהו אחר זה קרמה, אתה מקבל את זה חזרה. אני רוצה לאחל קודם כל חג חנוכה שמח. חג שמלא באורות, ואני רוצה לאחל שלכולנו השנה הזאת תאיר לנו מכל הבחינות, ומעבר לזה שגם אנחנו נצליח להאיר לנו, לאחרים, משהו מאוד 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 חשוב בעיניי, שנעשה את זה בכל צורה אפשרית, מהפשוט ביותר עד לדברים היותר גדולים, ושנשמור על עצמנו, על הקרובים אלינו, שנדע לשמור על חיוך, וזהו, תשמרו על עצמכם. אז אמרנו כבר שאור הוא בעצם גם אהבה. ואני רוצה לדבר על אהבה גדולה המשותפת לכולנו. אהבת הורים לילדיהם ואהבת ילדים להוריהם. בארון הספרים שלנו ישנו ספר ששמו ספר החינוך. ואני רוצה להקריא לכם כמה שורות מפרק למ"ג. השפה קצת קשה, אבל קל להבין. ראוי לו לאדם שיכיר ויגמול חסד למי שעשה עמו טובה. כי האב והאם הם סיבת היותו בעולם. מה שנכון, בלי ההורים שלנו לא היינו פה. אבל לא רק בגלל זה אנחנו אוהבים ומכבדים אותם. בגלל שהם קודם כל אוהבים ומכבדים אותנו, ודואגים לנו, ושומרים עלינו, ובעיקר עושים הכל כדי שנהיה בריאים ומאושרים.
אין כמו אהבת אב ואם. וכיוון שילדים הם עדיין קטנים, הם לא יכולים לגמול להם באותה מידה. כלומר, ללכת במקומם לעבודה, לבשל להם, לטפל בהם, לקחת אותם לרופא, לקנות להם אוכל ובגדים, לקחת אותם על הכתפיים, רק בבקשה אל תנסו את זה. אז מה שנשאר זה לאהוב, לכבד, להודות להם ולהעריך אותם, ולקוות שכך יעשו בעתיד גם הילדים שלנו, לנו. כי זו אהבה אמיתית, אהבת אמת. תשאלו את אליעד נחום. אהבה זה אור, ואנחנו רוצים להקדיש לכם את השיר מסע, לכל האוהבים שם, שנעבור את התקופה הזאת מהר, ושנהנה, הכי חשוב, זה מסע. אושר מתקרב, הצלחת להתגנב, אור שלא עוזב, הוא מתגלה בחושך, בכל קצוות תבל, מי שהוא מסתכל, אומר תודה לי על אהבת אמת, איך שאת רוקדת, גם הלב שלי רוקד איתנו. מים רבים לא יכבו את האש שלנו, לא. ואת יחפה, אדמה רועדת, איך אחרי כל השנים הרגשתי שייך, בת מהמדבר כמו סופה נודדת, כשחיפשתי את עצמי מצאתי אותה. מצאתי אותה. רוצה להתמכר לטוב שמתגבר, אם הלב אומר בטח שהוא יודע, תכף נתעורר לניגון אחר, ולא צריך יותר, יש עוד מסע שלם, איך שאת רוקדת, גם הכוכבים רוקדים איתנו. מים רבים לא יכבו את האש שלנו, לא. ואת יחפה, אדמה רועדת, איך אחרי כל השנים הרגשתי שייך, בת מהמדבר כמו סופה נודדת, כשחיפשתי את עצמי מצאתי אותה. מצאתי אותה. איך שאת רוקדת, גם הלב שלי רוקד איתנו. מים רבים לא יכבו את האש שלנו, אז איך שאת רוקדת, גם הלב שלי רוקד איתנו. אפילו מים רבים לא יכבו. אני רוצה שכולכם תוציאו פלאפונים, שירו ותייגו אותנו ואת בית אביחי. מוכנים? ואת יחפה, חזק, צלמו אתכם, בת מהמדבר, כל הילדים שצופים בנו, שחיפשתי. ואת יחפה, אדמה רועדת, איך אחרי כל השנים הרגשתי שייך, בת מהמדבר כמו סופה נודדת, כשחיפשתי את עצמי מצאתי אותה. אנחנו אוהבים אתכם, אתם מקסימים. מצאתי אתכם. מצאתי אותה. הניסים והנפלאות אשר חוללו המכבים. היום לכבוד חנוכה יש לנו לא סתם ילד עם סוד, אלא ילד עם נס.
נס אמיתי, ואני אנסה לנחש את הנס של הילד שקוראים לו, איך קוראים לך? מיכאל. שלום, מיכאל. יש לך באמת נס? בסדר, אתה מוכן? הניחוש הראשון שלי, מיכאל, זה שהנס שלך, זה שהלשון שלך יודעת להתארך ולהתארך ולהתארך עד הדלת? לא. לא. הניחוש השני שלי זה שהמשקפיים שלך הם משקפיים מיוחדים שיודעים לקרוא מחשבות של אנשים? לא. לא קשור. הסוד שלך, הנס שלך קשור למוזיקה? לא. לא? איי, איי, איי. אולי הנס הזה קשור למאכלים? אולי פעם לעסת מסטיק והיה לו טעם במשך יום שלם? לא. לא. מה זה יכול להיות הנס שלך? הוא קשור למשפחה שלך? סוג של כן. כן? סוג של כן? קשור למשפחה שלך. יכול להיות שבמשפחה שלך לכולם קוראים מיכאל? לאמא שלך קוראים מיכאל, לאבא שלך קוראים מיכאל? לא. לא. לא, זה לא כזה. איזה נס הייתי רוצה את זה, אבל זה לא הסוד. אולי אתם פעם ירדתם למטה במדרגות ומצאתם אוצר בחצר. קרוב? לא. לא. זה קשור לצד השני של העולם. באמת זה קשור לצד השני של העולם. תגידי לי אם את רוצה רמז. כן, אני חושבת שאני מאוד זקוקה לרמז. אני חושבת שהגיע הזמן שאני אקבל 4 רמז. מקומות אחרונים. זה הרמז? 4 מקומות אחרונים? איפה קודם כל? טוב, הניחוש שלי זה שאתם רציתם לשוט בצוללת לצד השני של העולם, וכמעט נגמרו כל המקומות בצוללת, ונשארו 4 מקומות אחרונים, וזה היה בדיוק 4 שעליתם על הצוללת. ממש קרוב, אבל לא צוללת. מעלית ארוכה כזאת שנכנסים בצד אחד, לוחצים טינג ויוצאים בסין. לא. מטוס? כן. כן. 4 מקומות אחרונים במטוס, אבל למה? לפני 2 שנים אני גרתי בירושלים. באמריקה הם ידעו שאבא שלי הוא חוקר רצון. באמת? אז הם אמרו לו לחקור באוניברסיטה. לא, אז עברנו לאמריקה, ואז למדתי אנגלית. עד 1.5 שנה שהייתי שמה, ואז פתאום הגיעה הקורונה. ואז החלטנו שזהו, חייבים לעזוב את המדינה הזאת. אז הלכנו לטיסה, ואז כל פעם שהזמנו כרטיסים הם התבלטלו. רק בסוף, בפעם הרביעית, אמרו שנשארו 4 מקומות אחרונים. וככה תעשו לבית זית, שאנחנו כאן. זה נס גדול מאוד. אתם בעצם עליתם על המקומות האחרונים על המטוס שהביא אתכם לארץ, נכון? נכון. מקסים אתה. מיכאל, חנוכה שמח מיכאל, היה כיף מאוד לשחק איתך. שלום, שלום, יש לך נס מעולה. ביי. ביי. יש לי פה ספר של שירי אריק איינשטיין, ולאריק יש משהו להגיד לכל אחד ואחת מכם. לי, לך, לך, לכם, לכן. אתם בטח מכירים את השיר אני ואתה נשנה את העולם. אני ואתה נשנה את העולם. אני ואתה, אז יבואו כבר כולם. דמיינו לכם שאתם בחוץ. הלילה יורד, החושך גובר, קצת לא נעים, מתחיל להיות קר, ואז אתם מדליקים נר. נר קטן אחד, וכבר קצת פחות מבהיל. יש קצת יותר אור, טיפה יותר חם, ומישהו לידכם מדליק עוד נר, ומישהו אחר נר נוסף, ועוד נרות ועוד נרות, ופתאום אור גדול. החושך כבר לא חושך, ובטח לא מפחיד. הקור כבר לא כל כך מרעיד. ככה זה כשאור יחיד ועוד אור יחיד יכול להפוך לאור גדול. כלומר, כל אחד מאיתנו, כמו הנר היחיד בחושך, יכול להיות התחלה. יכול להיות בראשית של משהו גדול, של משהו חשוב ונפלא.
האור הקטן שלנו יכול להיות האור שיצית לאהבה גדולה. לאהבה שתשנה דברים, אולי אפילו תשנה את העולם. אז אני ואתה נשנה את העולם. אולי. ובינתיים, אולי השינוי הראשון, הוא לשמוע את השיר בשפה שלא הכרנו. שפת הסימנים. כן, כן, גם ילדים חרשים ואילמים יכולים ורוצים לשיר. חג שמח לכולם. אנחנו רוצים לאחל לכל הצופים בבית בריאות, אושר, שמחה ואהבה. סופר מרגש וכיף לשיר איתכם, ילדים מקסימים ומתוקים, הילדים של בית הספר למוזיקה. במיוחד בתקופה כזו יש לנו את הכוח לשנות את העולם לכל אחד ואחת מאיתנו. אז תצאו מכאן עם מחשבה חיובית, אנחנו אוהבים אתכם. אני ואתה נשנה את העולם. אני ואתה, אז יבואו כבר כולם. אמרו את זה קודם, לפניי, זה לא משנה. אני ואתה נשנה את העולם. אני ואתה ננסה מההתחלה. יהיה לנו רע, אין דבר, זה לא נורא. אמרו את זה קודם, לפניי, זה לא משנה. אני ואתה נשנה את העולם. אני ואתה נשנה את העולם. אני ואתה, אז יבואו כבר כולם. אמרו את זה קודם, לפניי, זה לא משנה. אני ואתה נשנה את העולם. אני ואתה נשנה את העולם. אני ואתה, אז יבואו כבר כולם. אמרו את זה קודם, לפניי, זה לא משנה. אני ואתה נשנה את העולם. נכון, אני ואתה נשנה את העולם נשמע מילים גדולות. אבל האמת היא שכל המעשים הגדולים מתחילים בדברים קטנים. אבל הם לא באמת קטנים, כי הסיפורים והמעשים עליהם סיפרו לנו כל הילדים והילדות שכתבו לנו הערב. כל הדברים הטובים שעשו ונעשו ושמענו עליהם, עכשיו מאירים את הלב ומחממים אותו, ומוכיחים את מה שאומר השיר. כל אחד הוא אור קטן, וכולנו אור איתן. תודה רבה לכם על האורות שהדלקתם, ואני מאחלת לכולנו חג חנוכה מלא אור ושמחה. מה? כבר עברה שעה? או, איך שהזמן עובר איתכם? תדעו לכם שאני עוברת על כל מה שאתם כותבים בצ'אט, וזה פשוט נפלא. אני לא יודעת איך אתם, אבל אני ממש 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 נהניתי. מה לעשות? אור משמח אותי. אור מרגש אותי, ואור עושה לי טוב על הנשמה. אני בטוחה שגם לכם. אז עם הרבה אור ותקווה, בואו נגיד תודה. תודה לעדן, לירדן, לציפי, לאליעד, לדניאל, ולכל הילדים המופלאים מבית ספר למוזיקה שהיו איתנו.
תודה לבית אביחי, תודה לירושלים, תודה לחג החנוכה, וכמובן תודה לכם שהייתם איתנו. ואני בטוחה שביחד כולנו נמשיך להדליק את האור. אז חג חנוכה שמח, ולהתראות. את עושה מתוק כמו בוב שמר לי, בלילות קרים את חסרה, צובעת את השמש באדום, מצייר אותך מולי היום. את עושה מתוק כמו בוב שמר לי, בלילות קרים את חסרה, צובעת את השמש באדום, מצייר אותך מולי. באנו חושך לגרש, בידינו אובש, כל אחד הוא אור קטן, כל אחד מאיתנו אור איתן. אז בוא נשאיר איזה משהו עכשיו ונאלתר לכל הילדים שצופים בכם. אני יכול לשיר בעברית, באנגלית ובכל שפה שרק תרצו. אז עכשיו ילדים שבו ותלמדו, אני אעשה לכם משהו מג'מייקה, אז קלטו. Clean up your heart and cup, each you wanna we my royal son, but some of them a heartbeat a vial gun. When up in a hill a wicked fire burn, like them a go and sign up a Babylon agency, locked in Miami, Los Angeles. Well emergency, them lost in jealousy. Well this is an emergency. כן אמרתי שבאנו חושך לגרש, בידינו אור ואש, כל אחד הוא אור קטן, כל אחד מאיתנו אור איתן. אמרתי באנו חושך לגרש, בידינו אור ואש, כל אחד הוא אור קטן, כל אחד מאיתנו אור איתן. Mama and father, strike for them hard and strike for them harder, over the country and cross the border. Society we need a new world order. Just up spiritually, just up mentally, and get the physical uplift. Lyrically, jogging me strength and make a movement. Lyrically, some men are suffering move rude brutally. Hey, כי את עושה מתוק כמו בוב שמר לי, בלילות קרים את חסרה, צובעת את השמש באדום, מצייר אותך מולי. כל הילדים של בית אביחי, כולם שרים איתי עם ישראל חי, וואלק באנו חושך לגרש. כל הילדים גם בן וגם בת, אם אתם עכשיו שמה רוקדים בשמחה, תרימו, תרימו את החנוכיה, כן. באנו חושך לגרש, בידינו אור ואש, כל אחד הוא אור קטן, אמרתי כל אחד מאיתנו אור איתן. ואת עושה מתוק כמו בוב שמר לי, בלילות קרים את חסרה, צובעת את השמש באדום, בית אביחי כולם שרים איתי היום. את עושה מתוק כמו בוב שמר לי, בלילות קרים את חסרה, צובעת את השמש באדום, מצייר אותך מולי היום. כל הילדים של בית אביחי, כולם שרים איתי עם ישראל חי, וואלק באנו חושך לגרש. כל הילדים גם בן וגם בת, אם אתם עכשיו שמה רוקדים בשמחה, תרימו, תרימו את החנוכיה, כן. באנו חושך לגרש, בידינו אור ואש, כל אחד הוא אור קטן, אמרתי כל אחד מאיתנו אור איתן. ואת עושה מתוק כמו בוב שמר לי, בלילות קרים את חסרה, צובעת את השמש באדום, בית אביחי כולם שרים איתי היום. את עושה מתוק כמו בוב שמר לי, בלילות קרים את חסרה, צובעת את השמש באדום, מצייר אותך מולי היום.